בסדר. התחלנו? כן. אוקיי, אז היום זה 8 בפברואר 2021, הפגישה מספר 75, שמוקדשת בעיקרה גם היא לקריאה בסיפור של בשבי זינגר, טייבלה ונהורמיזה. אני רק לפני שנמשיך עם אדם לקרוא ולתרגם, רציתי מבוא קצר לסופר ביידיש שהוא לא מוכר כסופר ביידיש, משורר ביידיש, שהוא לא מוכר כמשורר ביידיש, אבל שאת המסע שלו ביידיש על זהותו של היהודי המזרח אירופאי, מעין ניסיון להגדיר את ההבדל בין יהודי מזרח אירופאי ליהודי מעדות ספרד. אנחנו, אחרי שנסיים עם בשביס, אנחנו נקרא את המסע שלו. אבל אני רוצה להזכיר את הסופר הזה, שהוא סך הכל פרופסור אברהם יהושע השל, פרופסור לתיאולוגיה. ערב טוב. סליחה? ערב טוב אני אומר. יאיר הצטרף. ערב טוב יאיר. פרופסור לתיאולוגיה יהודית, ידוע מאוד בארצות הברית. אנחנו עוד נגיע אליו גם בשל אותה מסע על היהודי המזרח אירופי, אבל גם אני מתכנן שנקרא מהשירים שלו ביידיש, שהוא פרסם ב-1933, שזוהי גם התקופה של יחיאל פיינר, פולין בין שתי מלחמות העולם. לדעתי הצנועה, באמת לדעתי הצנועה, השירים של אברהם יהושע השל, לפני שהוא נעשה פרופסור לתיאולוגיה יהודית בארצות הברית, השירים שלו ביידיש הם לדעתי הצנועה, באמת הצנועה, השיא בשירת יידיש בין שתי מלחמות העולם. ויש לי הרגשה שהדבר עדיין צריך להתגלות, ועדיין צריך לפרסם מהדורה חדשה, כי זו של 1933 היא די בלתי ידועה. ואתם יודעים מה שם הקובץ של אברהם יהושע השל של השירים האלה? השם הוא לא פחות ולא יותר, אנחנו מדברים על יהודי שומר מצוות, גם אז וגם בארצות הברית. שם קובץ השירים, מישהו מכיר? דר שם המפורש, מנש. זהו, דר שם המפורש, השם המפורש, דר שם המפורש נקודתיים מנש. שזוהי כותרת קצת מפתיעה אצל אדם
שהוא גם רב, אני מניח שקונסרבטיבי, אם אני לא טועה, או אולי אני טועה. לא, הוא הוסמך כרב חב"ד, לא רב חב"ד, סליחה, כרב חסידי. כן. בארצות הברית, אני לא יודע לאן הוא השתייך, אבל הוא מה? בפולין לדעתי הוא נהיה רב. לא שומעים? לדעתי הוא נהיה רב כבר בפולין. לא, זה ברור. השאלה היא בארצות הברית, לאיזה זרם הוא השתייך. אני כרגע לא זוכר. אבל הוא היה גם פרופסור לתיאולוגיה, אבל גם אדם שכתב ספר נדיר על הרבי מקוצק. הוא עשה מחקר ואסף פירור לפירור של מידע, ופרסם ביידיש 2 כרכים, שתורגמו לאחרונה לעברית, באמת בתיווך של דרור בונדי, כאן בארץ. לגבי השירים האלה, דר שם המפורש מנש, אני חושב שכשנגיע אליהם, אנחנו נפגוש שירה, הייתי קורא לה אולי אקזיסטנציאלית דתית, נדירה בסוגה. עכשיו, כדי למקם אותו קצת בתולדות ספרות יידיש המודרנית, בין 2 מלחמות העולם, אני רוצה להזכיר פרט בביוגרפיה של אברהם יהושע השל, שהוא לא כל כך ידוע. אתם שמעתם על יונג וילנה, כן? כן, נכון, יש לי ספר. יש לך ספר. כן. יונג וילנה, זו הייתה קבוצה מודרניסטית בווילנה, בשנות ה-30, סוף שנות ה-20. אברהם יהושע השל היה בפרה-היסטוריה של יונג וילנה, ולא רבים יודעים להכניס אותו לרשימה של משוררים ומספרים של יונג וילנה. אבל מקומו מובטח בתולדות יונג וילנה, בשתי סיבות. סיבה ראשונה, הקבוצה יונג וילנה, ששם היו סוצקבר וגרדה, ועוד משוררים די ידועים, היא נועדה בציבור ב-1929, כאשר בעיתון וילנר טוק בווילנה, הם הוצגו בפני הקוראים. 29. אבל אברהם יהושע השל כבר לא היה שם. הוא כבר היה בברלין וכתב דוקטורט על הנבואה בתנ"ך, על הנביאים. אברהם יהושע השל הגיע לווילנה כאדם צעיר ב-1925. ואז הוא קשר קשרים ראשונים עם ראשוני אלה שהיו בין מייסדי יונג וילנה מאוחר יותר. והוא בעצמו כתב מאמר לא כל כך ידוע על ייסוד יונג וילנה אז.
ואז הוא היה בווילנה איזה 2-3 כמשורר יידי. אז רציתי רק להזכיר את הפרטים האלה בקצרה, כדי להכין אתכם כשנגיע אליו. לאברהם יהושע השל יש הרבה ספרים הידועים, גם באנגלית וגם בעברית. ספר אחד שאני ממליץ לכולנו, זה הספר שלו על השבת. זהו ספר פילוסופי על מהות השבת מבחינה אינטלקטואלית ומבחינת היחס אל הזמן ביהדות. הספר קיים בתרגום לעברית, ואני ממליץ בחום על הספר הזה. איך הוא נקרא בעברית? שבת. אברהם יהושע השל, נדמה לי שהשם זה שבת. כן. ומכיוון שכולנו, גם אלה שגרים בארץ וגם כל אלה שגרים בחוץ לארץ, העניין של השבת הוא מושג מפתח ליחסנו ליהדות. אני אישית, אני לא יודע אם לכם זה קרה, אולי פעם סיפרתי, כאשר הייתי בבית הספר היסודי בבואנוס איירס, ולימדו בשבת בבית הספר הכללי שם, ואני למדתי בחינוך הכללי גם, קיבלתי אישור מבית הספר הלא יהודי, לבוא בשבת בלי התיק ולא לכתוב בכיתה. כי הרי באתי מבית איפה ששמרו שבת. כן. והעניין הזה של שמירת שבת הוא עד היום, אבן נגף בוויכוח ובשוני בין, איך אנחנו אומרים, שבטים שונים לפי נשיא המדינה במדינת ישראל. הניסיון של אברהם יהושע השל להסביר את תפקידו של השבת ומהותו בהקשר של היחס אל הזמן ביהדות, הוא ניסיון מאוד מאוד מעניין וחשוב. זהו, זה מה שרציתי ככה בכמה מילים, ואנחנו יכולים לחדש את הקריאה בשביס. בפגישה הקודמת המלצתי שתקראו 2 עמודים, אני לא אשאל אם קראתם או לא. סליחה פרופסור, יש לי שואל, עכשיו יש לנו בפולין חדש ספר, זינגר פרלה und andere Erzählungen. It's interesting book or not? Because I don't know this book. It's the new one. Just it's today. את מדברת על ספר שפורסם ביידיש? זה לא, עכשיו זה בפולין, אבל זה מיידיש, זה translated. The Perle und andere Erzählungen by Singer.
טוב, בדרך כלל כשמתרגמים ספר מיידיש לשפה אחרת, אז צריך להיות מבוא ולהגיד מה בדיוק תרגמו, ממה תרגמו. אני, עד שלא תקראי את המבוא ויסבירו לך במבוא בפולנית, מהו המקור שממנו תרגמו וכולי, אי אפשר לדעת איך הספר הזה, כן? כן, נכון, אבל זה, is the first time they are translated this book, the סיפורים על זינגר. Just כן, my question, yes, my question was just if it's interesting book of the Zinger. I mean, אז השאלה שאני אומר, אנחנו לא יודעים אם תרגמו ספר שלם, כן, נכון. או שלקחו סיפורים שונים ונתנו לזה שם. את צריכה לקרוא את המבוא שם, כן. ובהתחלה הם יגידו. כן? כן, תודה. אוקיי. אדם, אנחנו מתחילים. רק תגיד את העמוד. כן, אז אנחנו בעצם היינו בשיא המתח, אחרי שאלחנן / הורמיזה נכנס לבית של טייבלה, ואנחנו נמצאים, אם אינני טועה, בעמוד 76. עמוד 76, איזה פסקה? פסקה ראשונה. אוקיי. כולכם רואים את זה? אוקיי. כן, כן. אז אנחנו היינו, אני אתחיל לקרוא מתחילת הפסקה, כי אני לא זוכר איפה בפסקה הפסקנו. הגענו למקום שהוא עמד מול המיטה שלה. כן. אז טייבלה hat nicht verkeitelt die Tier, weil es hat in dem Mocken nicht getroffen gegen Neva. אז אמר, טייבלה לא נעלה על בריח את דלתה, בגלל שבמקומה לא התרחשו גנבות, או לא התרחשה גנבה. אדם, אנחנו מאבדים את הקול שלך. את הקול שלי? כן. אני לפחות, אני לא יודעת אחרים גם? לא, זה נכון. אבל עכשיו כשאמרת הקול שלי, שמענו אותך. אתה קורא עם אוזניות או מה? כרגע לא. אוקיי. לא. אז כרגע... טכנולוגיה. כן. אז טייבלה hat nicht verkeitelt die Tier, weil es hat in dem Mocken nicht getroffen kein Gneve. טייבלה לא נעלה על בריח את הדלת, כיוון שבמקום לא התרחש גניבה, לא התרחשה גניבה. כן. אמרת פרקייטלט, ואני מתקן אותך, פרקייטלט. פרקייטלט, כן, סליחה, מהמילה קייט. צ'יין. In der Vorderster Stub hat ausgetan dem Rock, dem Leibser Dack, die Pludern geblieben Mutternacket. הוא התפשט מהמעיל החיצון שלו, מהמעיל הפנימי שלו. פלודרן זה הגופייה שלו? לא, מכנסיים. מכנסיים. כן. ונשאר עירום כביום היוולדו. כן. Der noch hat auf die Spitzenfinger sich der entert zu Teibeles Geleger. Der ננטרט, כן. Der ננטרט, כן. ועל קצות האצבעות התקרב לגלגר, הייתי אומר מה זה, מיטתה? גלגר זה מלשון משכב. ליגן, משכב, גלגר, המשכב. אז הוא התקרב, המיטה, כן. התקרב למשכבה של טייבלה. כן. Teibele hat schon gehalten beim Einschlafen. Teibele, Einschlafen זה להירדם, נכון? כן,
אבל הביטוי האידיומטי כאן, האידיומטי הוא hot schön gehalten beim Einschlafen. Sie hat gehalten. איך אתה מבין את זה? שהיא התחילה להירדם. עמדה להירדם, כן. Mit Amol hat sie der Blick in der Finster ein Abzeichen von der Gestalt. פתאום, mit Amol, hat sie der Blick, היא... בליק זה כמו הבזק כזה, לא? לא, בליק זה מבט. hat sie der Blick, היא הבחינה. היא הבחינה בחושך אופצייכן. כתוב an אופצייכן? כן. זוהי מילה שאני לא מכיר, אבל לפי ההרכב של המילה, איך שאתה אומר, צייכן זה סמל. או... קונפיגורציה. זאת אומרת, היא ראתה איזה סילואטה. כן, היא רואה איזשהו דמות. גשטלט זה הדמות. אז hat sie angenommen, sie hat nicht gekonnt schreien. שריין, לא שריין, אלא שריין. אז האנגסט כזו בהלה. אחזה בה, hat sie angenommen. או היא אחזה בה. אז sie hat nicht gekonnt schreien. אז שהיא לא יכלה לצעוק. כן. אנגסט זה גרמנית, לא? אנגסט זה חרדה. כן, אבל זה בגרמנית. כי ביידיש לפחד זה מוירה. לא, תראה. ביידיש ובכל שפה אחרת יש סינונימים. אנגסט ביידיש זה סינונים לחרדה. או יותר נכון, זו המילה המדויקת לחרדה, היא ישנה בגרמנית, והיא גם ישנה ביידיש. הרי מוירה זה פחד, אנגסט זה חרדה, אף על פי שהמילה פחד וחרדה מתכוונות לאותו דבר, הדרגה היא יותר גדולה. לכן כששלמה אומר, הרי אם יש מוירה, אז אנגסט זה צריך להיות רק גרמנית, לא כך. יש כל מיני דירוגים, כן, בסינונימים. למה יש סינונימים בשפה? בגלל שיש איזה הבדל קטן בעוצמה, בדרגה, אז אנגסט כאן זה לגיטימי ביידיש, אף על פי שזה בא מגרמנית. למשל, שלמה, כאשר אני הייתי קטן, סבתא שלי, שהייתה הולכת איתי לשוק, ואני בן 5, והיינו מדברים, כן? אז היא אומרת, מרגעין דו צום רוג, כן? הייתה אומרת לי, הנה פה אנחנו מתקרבים לקצה הרחוב, כן? לפינת הרחוב. ומגיל 5 אני חשבתי שהמילה רוג, כן? היא מילה ביידיש. ולפני כמה עשרות שנים בארץ התברר לי שגם בפולנית אנרוג זה פינת רחוב, נכון? אנה? אתם שומעים אותי? כן, עכשיו אני יודע, כן. המילה רוג בפולנית, מה זה? רוג זה שנה. לא רוק, אלא רוג. רוג. מה זה רוג? רוג זה, למשל, יש Adam, this animal, how you calling this, they have in the, on the head, the רוג. לא זה. לא. אנה, איך את קוראת לרחוב בשפיץ של הרחוב, בפינה של הרחוב? בפולנית. נרוגו, נכון. זהו. נכון, עכשיו זה מה שרציתי שתאשרי. וינקל. זה וינקל? סליחה, הבנתי. זה כמו וינקל? בדיוק.
אז מה שאני מנסה להגיד לשלמה, שביידיש יש מילים שבאות משפות אחרות, כמו בכל שפה יש מילים שבאות, אבל הן לגיטימיות ביידיש. אנגסט זה לגיטימי ורוג זה לגיטימי. הנה אנה עכשיו אמרה לנו. אוקיי, אדם תמשיך. כן. כלומר, גם אני רוצה להגיד לשלמה שאנגסט בגרמנית זה פחד רגיל, זה לא חרדה. Where is DOS? אדם אמר פה דבר חשוב. השאלה אם זה נכון. אתה אומר, אדם, שאנגסט בגרמנית זה פחד רגיל ולא חרדה? כן, ich habe Angst בגרמנית, זה כמו יחוב מוירה ביידיש. כן, אבל אתה בטוח, יש לך מילון גרמני עברי? יש לי גרמני עברי. לא שומעים? אני מתבייש להודות שיש לי גרמני עברי. למה אתה מתבייש? הוא לא מילון טוב. אוקיי. אז איך מסבירים לך במילון את המילה אנגסט הגרמנית? מילה אנגסט, אנגסט, פחד, אימה, מורא. זאת אומרת, נתנו לך 3 מילים, פחד, אימה, מורא. זאת אומרת שהמילה חרדה שאני אמרתי לא רחוקה מאחת האפשרויות. עכשיו, ich habe Angst, זה אומר אני מפחד, זה מה שהמילון אומר. בסדר, אבל כמו בכל שפה, כן, התרגום הוא תמיד תלוי הקשר, משפט מסוים. השאלה אם בגרמנית, כשרוצים להתכוון לחרדה, זאת אומרת ליותר מפחד, או פחות מפחד, אני לא יודע אם חרדה זה יותר או פחות מפחד, תלוי איזה פחד, אבל חרדה זה איזה פחד לא מוגדר. אני חושב שהמילה לחרדה בגרמנית זה נוט. זה אני לא מכיר. לא בשיעור גרמנית. בכל אופן, ביידיש, המילה אנגסט, זה מה שאנחנו אומרים בעברית חרדה. וזה גם נכון שגם מילים שאדם שואל, ששפה שואלת משפה אחרת, מקבלים איזה טוויסט, איזה שינוי שדה סמנטית, איזה גוון שונה. ביידיש, אנגסט זה חרדה. טוב, ממשיכים. Where is DOS? מי זה? לא, רגע. Where is dort? איך אתה לא, DOS. Where is DOS? לא, שמעתי. Where is dort? מי זה? כן. Hot sie gefragt, der zitterte. Und Elchonen hat genommen Reden mit übernommener Stimme. Wer ist das? Hat sie gefragt, der zitterte. מי זה היא שאלה? hat sie gefragt bei? לא, gefragt, der zitterte. hat sie gefragt, der zitterte. תרגום. מי זה היא שאלה, כלומר, ציטרן זה לפחד, אבל זה יותר מלפחד. לא, ציטרן זה לא לפחד, ציטרן זה לרעוד. להיות חרד. הדר ציטרתה שאלה בחרדה. או ברעדה. או ברעדה. רועדת, במצב רעדה. אוקיי. כן. ונלכונן הוד גנומן רדן מתאבנומנר שטים. אוקיי, כאן יש לנו 2 דברים שצריך להבהיר. אלכונן הוד גנומן רדן. מה זה המבנה הזה? הוד גנומן רדן. אדם.
כלומר, הוט... יש לנו כאן... יש לנו 6 פעלים, הוט שם את זה בזמן עבר. כן. נמן רדן. נכון. זה מה שלא ברור לי פה. אוקיי, אנחנו הזכרנו כמה... מישהו רצה להגיד משהו? כן. זה נשמע כמו התחיל לדבר, לא? כן, זה לא נשמע כמו התחיל לדבר, אלא זה התחיל לדבר. מדוע? הזכרנו כמה פעמים שהפועל נמן לקחת, כשהוא מופיע ביחד עם פועל אחר, וביחד הם מהווים פועל אחד, מה שאנחנו קוראים פועל פריפרסטי, נמן רדן להתחיל לדבר, נמן גיין להתחיל ללכת, נמן שרייבן להתחיל לכתוב. אמנם נמן לבד זה לקחת, אבל כשאתה לוקח לכתוב, לוקח ללכת, לוקח לדבר, זאת אומרת מתחיל. אוקיי. אדם. אז הוא התחיל לדבר בקול אפל. בנומנם קול? בנומנר שטים. בנומנר שטים. המילה פה בנומן היא הבעיה. אז כן. איך היית מתרגם הבנומן שטים? אני חושב שזה קול מאוד גרוני. לאו דווקא גרוני, שאין לנו כאן שום מילה לגרון, אלא בנמן, כן? או נמוך, עמוק. זה לקחת, שוב יש לנו. עכשיו, בא, הפרפיקס בא, זו לקחת את הקול, את הקול בכף. הבנומן שטים, זאת אומרת, קול, איך רציתי קודם להגיד? קול כבוש, כן? זאת אומרת, לא הקול שלו, אלא קול שונה מן הקול שלו, קול מלאכותי. זה סביר, אדם? כן. I'll take it. לא, זה כמו בנמן, כמו כמעט לכבוש. קול שנכבש או קול כבוש זה לא הקול הטבעי, כן? זה מתקבל על הדעת, כי הוא לא רצה שהיא תזהה אותו. נכון. אני לא מבקש מכם שתסכימו ללוגיקה של המשפט, אלא ללוגיקה של מבנה המילה, כן? אם נמן זה לקחת, ובנמן זה לקחת את כל היחידה, כמעט לכבוש, קול כבוש, זאת אומרת, לא הקול החופשי שלו עצמו, אלא קול אחר. אוקיי, הלאה. Teile, schrei nicht, ob du wirst aufheben dein Kohl, will ich dich gleich umbringen. Umbringen, כן. Teile, אל תצעקי. אם תרימי את קולך, wirst aufheben dein Kohl, תרימי את קולך, כן. will ich dich gleich umbringen. Umbringen. אני מניח שזה אומר שהוא יעלה אותה בלהבות. לא. מישהו יכול לעזור מה זה אומברנגן? יהרוג אותה. בדיוק. אני ארצח אותך. זוהי מילה מדויקת. אומברנגן, כן? ארצח. ארוג אותך, כן. יש מילים כאלה ביידיש? רגע, שלמה. כאשר אתה שואל, יש מילים כאלה ביידיש, האם אתה שואל בהומור, או למה אתה מתכוון? אני מתכוון בצחוק גדול. זו מילה לא אופיינית. ודאי, לא אופיינית, לצערנו, אחרי השואה, זו מילה מאוד אופיינית, כן? אומברנגן, אתם גם תמצאו בזיכרונות על השואה, מאוד זה אומגברחט, כן?
רצחו אותם, כי ברנגן להביא, נכון? אומרים גם גקומן, נכון? נכון, אומרים גם גקומן. למה? קומן זה לבוא, ברנגן זה להביא, אבל הפרפיקס שולל את המשמעות הישירה. אם ברנגן, אם אתה שולל את הברנגן, זאת אומרת, אין לך מה להביא. אם קומן, אין לך מה לבוא. זאת אומרת, לפי ההיגיון שלי, כשאני מנסה להבין את המבנה של המשפט, של המילה, כן? זה לרצוח, להכחיד, כן? אוקיי. ממשיכים. איך בין הורמיזה, ולך dich gleich umbringen. גלייך זה בעצם מילת השוואה, לא? או שזה תכף ומיד? אדם, מיד. תתחיל לתרגם מההתחלה. וי עיר בין הורמיזה. לא, סליחה, אני טעיתי שם, כי נזכרתי שתרגמנו את ברנגן, אבל לא תרגמנו את כל המשפט. אוקיי. אז אני תרגמתי את כל המשפט. ולך dich gleich umbringen, אני אהרוג אותך מיד. מיד, נכון. גלייך זה ישר, אבל במובן של מיד. אוקיי. Ich bin Hurmisa, der Shed, was hat zu sagen über Finsternis, Regen, Hagel, Donnere und wilde Heues. אני הורמיזה, השד hat zu sagen über Finsternis, שיש לו, שנשמעים לדבריו? לא, hot zu sagen, שיש לו מה להגיד על חושך, חשכות. על חושך, על גשם, על ברד, הוגל זה ברד, כן? הוגל זה ברד, כן. דונרן, שזה ברקים, ונבילדה חויס. דונרן זה רעמים. רעמים, סליחה. כן. ונבילדה חויס. חייס. חיות, וויורד. חיות פרא. חיות פרא. נכון. Ich bin der eigener Mechobel, was hat anspeust jene Jungfrau, was von ihr hast du heint gesprochen, und Mechomes, du hast übergegeben die Sache. Mit viel Darm hab ich von Abgrund ungeneugt an euer zu deiner Rede und gekrogen Lust zu dein Leib. עכשיו, בזוגות של מילים, תחזור על היידיש, כן. Ich bin der eigener Mechobel. מחבל. מחבל. אני מלאך החבלה. לא, מה זה אייגן? אייגנר זה יחיד, לא? או בעצמו. אז היינו מתרגמים, אני אותו מחבל, אייגנר במובן של אני אותו מחבל. זה לא נתבלבל פה עם מסמנים, תרגמתי את זה כמלאך חבלה. לא, למה? אותו מחבל. מחבל זה לא אותו דבר כמו ביידיש. מחבל זה אותו דבר. אוקיי. אני אותו מחבל, רגע, איבדנו אותך. ווס-הוט? אנט שפויז. כן? ינה יונגה פרוי. עד פה. אנט שפויזט, יש לי פה בעיה. זוהי מילה שכן שמעתי, אבל אני לא בטוח בפירושה. יש לכם שלמה במילון שלך אנשפויזן? אנשפויז, הוא כותב שזה ארס. רגע, ארס זה להתארס, סליחה. אנשפוינזיך זה להתארס.
ואצלי כתוב להתאכזב, מאכזב. כן, תראו, המילה אנט, אמרנו שזה פרפיקס של שלילה. איך זה אדם, עוד שתי מילים אחרי אנטשפויסט? ינה יונגפרוי. אני חושב שזה באמת להתארס. אני האיש שהתארס עם אותה אישה צעירה. יכול להיות. כן. נניח ונמשיך, כן. Was von ihr hast du heint gesprochen? כן. דיברת עליה היום. ולמה הוא אומר גשפרוכן? זה נכון, תרגמת נכון שדיברת, אבל למה הוא לא אומר was wegen mir hast du heint gerät? gesprochen זה דייטשמריש? נכון. sprechen Sie Deutsch. זה ממש דייטשמריש, זה לא יידיש. ומחמאס. רגע, אז אני שואל, מה דעתכם, בעיקר קודם אדם, אחר כך אם מישהו ירצה להוסיף, מדוע בשבי בחר, הרי הוא יודע להגיד רדן, למה הוא בחר להשתמש בגרמניזם? פה כן יש גרמניזם. ההבדל בין מילה מגרמנית שהיא לגיטימית ביידיש לגרמניזם, זה מילה גרמנית שהיא לא לגיטימית ביידיש. אני חושב... כן, אדם. קודם אדם, כי הוא קורא, כן. אני לא חושב שזה קשור לשואה, אני חושב שזה קשור לכניסה של נטע זר אל תוך השפה, ליצור פה הזרה. כן, נכון. שלמה, רצית להגיד? כן, באותו נוסח, הוא רצה להראות שזה לא אדם שהיא מכירה. זאת אומרת, הוא השתמש במילים שהן נדירות. נכון, וככה זה האנטשפויס וככה זה הגשפרוכן. אנטשפויזן, אתם מוצאים במילונים שלכם ביידיש? כן, כן, מצאתי, כפי שאמרתי, אצלי במילון זה להתארס, מלשון אירוסין. אוקיי. או to marry, ממש לשאת אישה. אוקיי. אבל זה ודאי לא ביידיש רגילה, ואולי בכוונה מין גרמניזם. אבל גם צריך להגיד, לדעתי, שבשבי זינגר כותב ככה. כלומר, ממה שאני קראתי, בשבי זינגר הוא מאוד קשה לקריאה בגלל הדברים האלה. אוקיי. רגע, אני הייתי מוסיף למה שאתה אומר, אדם. מה שאתה אומר זה כנראה נכון, רק במקרים שבשביס רוצה לאפיין דמות על ידי השפה שהיא משתמשת בה. ומבחינה זאת, בשבי זינגר הוא כמו תזמורת שלמה שיודע להפעיל נימים לשוניים המאפיינים בדיוק את הדמות שעליה הוא כותב. טוב. אבל הפוליפוניה זה משהו שקיים בספרות יידיש מאז מנדלה, אם אינני טועה. עוד פעם, לא שמענו? הפוליפוניה, הקולות, הכתיבה של השפה כמאפיין של דמויות שהן זרות, זה משהו שלדעתי היה מאז מנדלה בספרות היידיש. כן, רק שצריך להיות מסוגל לעשות את זה, כן? לא כל אחד מסוגל. הלאה. ומחומס דו הוסטי... לא, רגע, אדם, לא מחומס, מחמס כנראה. מחמת, כמו מהעברית. מחמס, כן. מחמס דו הוסט, איברגה גבן דיזך מתפילתם, ומכיוון שסיפרת, איברגה גבן, סיפרת, יפה, את הדבר עם הרבה טעם, מתפיל טעם, גם פיל זה דייטש. כן, כן.
Hab ich von Abgrund ungeneugt an euer zu deiner Red. תרגום. Abgrund. אני מהאופגרונד. מי יכול לעזור בעניין אופגרונד? תהום. אופגרונד זה מגרונט? גרונט? כן, תהום. אוקיי. כן. Ungeneugt. עוד מילה אחרי אונגנויקט? Ungeneugt an euer. אוקיי. Hab ich von Abgrund, תשים לב אדם, איפה הוא היה באופגרונד, בתהום, ומה הוא עשה שם? Ich hab ungeneugt an euer, היטייתי אוזן. כן? זיכנויגן זה להחוות קידה, זאת אומרת להזיז את הגוף, כן? כדי לשמוע טוב יותר. ungeneugt an euer, היטייתי אוזן. Zu deiner Rede und gekrogen Lust zu dein Leib. לייב. Leib. אמרתי לייב. אני הקשבתי, היטייתי אוזן zu deiner Rede, לדיבור שלך, זה גם כן. די שמריש לדעת. לדיבורים, סליחה. לוסט. מה? והתעוררה בתשוקה לגופך. נכון. גקרוגן לא התעוררה, אלא קיבלתי, כן? קיבלתי תשוקה, לוסט, zu dein Leib. לא לאריה שלה, לגוף שלה. כן. רוב mir nicht widerspännigen. תרגום. נסי לא, לדחות אותי. נסי לא לדחות אותי. הוא משתמש פה במילים, בכוונה, כן? קצת מיושנות. כן. Weil jene, was sagen sich ob zu tun mein Wille. כל מי ש... וייל, מכיוון. סליחה, מכיוון שכל... ינה, מכיוון שאלה אשר. אלה אשר אגיד או אומר צריכים לעשות את הרצון שלי. לא. לבצע את זממי. איך אתה אומר, יאיר? לבצע את זממי. תגיד עוד פעם ביידיש אדם, weil jene was sagen sich ob zu tun mein Willen. כי אלה אשר זוגן sich ob. מסרבים. בדיוק. מסרבים zu tun mein Willen, מסרבים לעשות את רצוני. מסרבים לעשות את רצוני, כן? וילן, רצון, כן? מה קורה להם? שלפי חבק הינטר די הורי חושך. אני לוקח אותם מאחורי הרי החושך. לא לוקח, לא כתוב. סוחב. כן, לא כתוב נמי חבק, שלפי חבק. אני סוחב אותם מאחורי הרי החושך. zum Berg Seir, להר שעיר. כן. אוי, זה חלק נהדר. In a wüste nicht, wo Menschen gehen nicht. wüste nicht. wüste nicht זה שממה. שממה אליה אנשים לא מגיעים. בתרגום התנ"ך, אני מניח שוויסטניש, שהמילה שממה מתורגמת כוויסטניש. בשביס פה משתמש ביידיש ישנה, שיש לה גם הידים מתרגומי התנ"ך. כן. כלומר, מהחטא. זה עיברד. הר שעיר הוא גם כן לא הר שהיה בפולין, זה הר... לא, הר שעיר זה מהתנ"ך. הר עיבד, יש... מישהו, יש לכם תנ"ך? כל החלקים האלה מספר דברים, מהברכה ומהכללה.
אוקיי, בדיוק. זאת אומרת, יש כאן ללא ספק שד שהוא שד קמאי, כן, עם הידים מקראי, כן. פיטרטנישט. מה פיטרטנישט? פיטרטנישט. מה זה פי? לא קלטתי את המילה. פיטרטנישט? יש פה פי יוד. תגיד את האותיות של המילה הראשונה. אי, אתה אומר? פי יוד. כן. פי טרטנישט. אני לא יודע מה זה פי. זה פי או זה פי? פיטרטנישט. כתוב פיטרטנישט? פיטרטנישט. אולי המשפט. כי פי כתוב בשורה אחת בסוף וטרט שורה חדשה. פיטרטנישט, זאת אומרת, בהימה גסה לא דורכת שם. פי זה פרות וכולי. אז זה בוויסטניש, בשממה, לא דורכת בהימה גסה. הלאה? כן, כי זה מצטרף. מנשן גיין זיך ופיטרטנישט, זאת אומרת, לא אנשים ולא בהמות. נכון. לא דורכת. is Eisen, der Himmel ist Cooper. האדמה היא פלדה, והשמיים נחושת. רגע, האדמה היא אייזן, ברזל, und der Himmel ist Cooper, והשמיים הם נחושת. כן, זה חלק מהתיאור של ספר דברים. בדיוק. יש לנו, רגע, אז חשוב להגיד את זה. יש לנו כאן, תראה אדם, אם תתייחס לקטעים האלה, חשוב בעבודה שלך שתביא את המקבילות המקראיות, מפני שזוהי בהחלט כמעט ציטוט. כן, הלאה. Und ich valgerze dort in Derner und in Feier. המילה אחרי ich valgerzich dort, כן? זה מה שכתוב? Ich valgerze dort. Und ich valgerzei dort. Ja. In Derner und in Feier. כן. ולגר. הבעיה, רגע, אדם, הבעיה שלי זה מה זה הזי, אותם, על מי הוא מדבר כאן? נראה לי האנשים שלא עושים את רצון... אלה שסוחבים לו. אז אלה שאני סוחב לשם, איכוולגר זה, תרגום? אני לא יודע מה זה הוולגר הזה. וולגר, מי יכול לעזור? זה גם התהולל וגם מטלטל. מגלגל, מטלטל. לא התהולל, אלא איכוולגר זה, אני מגלגל אותם, כן? הלאה? אינדרנר? אני מגלגל אותם בקוצים, בתוך קוצים, in fire, באש. ובאש. כמעט גיהינום, לא בשמיים, בניגוד למוניש, כן, ולפרץ, פה אנחנו רואים מעין גיהינום שיממון בתהום, כן. zwischen Schlangen, בין נחשים. נכון. Ekedischen und Pipernotters bis jeder Bein wird zerrieben auf Stäub. Ekedischen und Pipernotters. טוב, Ekedischen und Pipernotters. Ekedischen זה הכבישים. כן.
ופיטר נוטרס זוהי מילה שתמיד לא יודעים בדיוק תרגום של מה זה. כן? אני חושבת שהתרגום האחרון ששמעתי נשמע לי הגיוני, שזה מפלצות. מין משהו כללי כזה. לא, יש תרגום יותר מדויק. כרגע שכחתי, יש לכם מילון? כן. תסתכלו, כי במילונים נותנים אפשרות. אני מחפשת. כתוב כאן legendary monster, dragon, nonsense. אוקיי. דרגן. בסדר, לא. אצלי כתוב תנין. כן, כל אחד יגיד משהו אחר. הלאה. דרקון אולי, שזה איזה מין חיה מיתולוגית? תנין אגדי ושפיפון. שפיפון, זו המילה. התרגום הוא שפיפון, ונדמה לי שאצל מנדל מוכר ספרים זה שפיפון. אוקיי. שגם שפיפון בעברית זוהי חיה לא כל כך מוגדרת, אני מניח. לא, זה נחש, בטח, לגמרי מוגדר. כן? כן. האם היום אנחנו רואים שפיפון בגן חיות? לדעתי יש אפילו בטבע בישראל. שקוראים להם שפיפון? שפיפון, נחש שפיפון, כן. זה נחש חנק, נחש חנק. זה נחש ענק שהוא לא עוקץ, הוא לא נוקש, אבל הוא מסובב את האדם וחונק אותו. כן, אוקיי, הלאה. בסיידר בין ורת צריבן, אף שטויב, עד שכל עצם תהיה צריבן, לאבק. מה זה צריבן? אני מניח שזה לא תימאך, אלא... שפט, שחוקה, צריבן אבשטויב. כן, רייבן זה לשפשף, אבל כמו שאתם אומרים, שחוק עד דק. כן. עד אבק. כן. ונזי ורן פרלוירן אף איביק אינשאול תחתיה, והם יעבדו לנצח בשאול תחתיה, בגהנום. לא תחתיה, אלא תחתיו ביידיש. לא, אבל זה בלי דגש, אני חושב שזה תחתיה. זה מה שאני אומר, שאול תחתיה. ככה בעברית אני חושב. לא, בעברית זה שאול תחתיות, אבל ביידיש התף איננה דגושה, תף השנייה, ולכן זה צריך להיות תחסיה. כן. נדמה לי כך. שאול תחתיו, ככה. אוקיי, הלאה. אני לא שמתי לב לזה. פרקט, אוי בדו וסטון מיין פרלנג. כן. זה הלשון המקראית. ודירקי נהור נישט ורן גקרימט, ואם תעשי את הרצון שלי, כן. אף שערה לא... ואת נישט ורן מה? גקריבדת? גקרימט. ורן גקרימט. המילה האחרונה. גקרימט, קרימן. לא הבנתי. אותיות. ג' עין, קוף, רש, יוד, מם, טס. גקרימט? כן. אוקיי. גקרימט מלשון כנראה קרום. שזה לא ישר. גקרימט לא עוות, או לא... להתעקם. לא יתעקם, כן. איך ול דיר שיקן הצלוחה וודו וסטיך קרן בנדל.
אתה הלכת לנו קצת לאיבוד. אונדו, כן? כן, אף שערה לא תתכמת לך, איך ודיר שיקן הוצלוחה, והוא וסטיך קרן ונבנדל. ואני אשלח לך הצלחה לאן שתסתובבי ותלכי. תפני. תפני. קרנון ונדן, זה גם מטבע לשון, לאן שלא תפני, כן. Wenn Teibele hat gehört, die dosige Wörter, ist sie geblieben liegen wie ein Ohnmacht. כאשר טייבלה שמעה את המילים האלה, היא נשארה לשכב כאומחת. אומחת? חסרת כוח. חסרת אונים, כן. חסרת אונים. Das Herz in der Brust hat getan ein Zappel und sich abgestellt. כן. הלב בחזה שלה עשה צפל, עשה... נרעד, נגיד. נרעד ואופגשטלט, ועמד? ועמד מלכת. עמד מדום. כן, עמד דום. Sie hat gemeint, als sie es gekommen ihr סוף. היא חשבה שהגיע סופה. כן. מה זה גטון הצפל? גטון הצפל, טון. טון זה לעשות, אבל גטון הצפל נרעד, או איך אמר יאיר? צפל אמרנו, רטט, כן? רטט, כן. נרטט, רטט. כן. אפשר להמשיך. היא gemeint, אז gekommen ihr סוף, היא חשבה שהגיע סופה. כן. Noch eine Weile hat sie sich gestreckt und gemurmelt. אחרי זמן מה? היא גשטרקט. גשטרקט. גשטרקט, היא התחזקה. נכון. ולחשה. כן. Was willst du von mir? Ich bin ein אשת איש. כן. מה אתה רוצה ממני? אני אשת איש. כן. אני עוד רגע מעביר את המיקרופון. Dein Mann ist tot. בעלך מת. Ich bin allein noch geflogen noch sein Levoye. אני בעצמי עקבתי אחרי הלוויה שלו. לוויה. לוויה. כן. נח גפלויגן זה עפתי, לא? לא כתוב נח גפלויגן, אלא נוח גפלויגן. עפתי אחרי, ליוויתי את הלוויה שלו בתעופה. כן. או דער בלפר גברומט פון בוי חרויס. מה קרה עובדיה? עוזר ההוראה דיבר, לא... אדם, לא שומעים אותך. עוזר ההוראה דיבר מתוך הבטן החוצה? כן. So, ich kann nicht kommen zum Rauf Edes sagen und dich aufbinden. לא שומעים, לא שומעים. תקרא עוד פעם. צבור, באמת, ich kann nicht kommen zum Rauf Edes sagen und dich aufbinden. אני לא יכול לבוא להגיד עדות אל מול הרב ולשחרר אותך. weil unsere Leid sind nicht begläubigt. בגלל אנשי שלומנו, אנשינו, הם אסור להאמין להם. הם לא אמינים. Ich tue euch nicht übertreten die Schwert von Beis Dienststub. וגם אסור לי לעבור את הסף אל תוך בית הדין, בית הדין, weil ich hab Obschei für der Sefer Teure. כיוון שיש לי משהו
יש לי כבוד. מורה או כבוד? זו השאלה. מה אומר המילון אצלכם? קצת איבדתי, איפה אנחנו? אופשי. אופשי. כן, אומר, הוא לא יכול להיכנס לבית הדין, כי יש לו אופשי בפני התורה. יש כאן, אם אתם רוצים, תמונת ראי בנצרות, כאשר מראים את הקרוסיפיקס לשד, ואז השד נפחד ונעלם. הקדושה מגרשת את הטומאה. כתוב כאן respect או בדיוק, fear. כבוד, זה מה שאמרנו. יראה. שני הדברים כנראה, גם respect וגם יראה, אבל במובן של יראה ככבוד, לא כפחד. אוקיי. אני מעביר את המיקרופון, כי נראה לי שהמיקרופון שלי מתעייף. אתה מעביר. אוקיי, שלמה, אתה רוצה לקרוא קצת? אני בטוח שאוכל לעשות את זה ברהיטות כמו אדם, אבל אני אשתדל. תשמע, כל פרפורמנס היא תלוית השחקן. התחלף השחקן, השתנה הפרפורמנס. כן. אדם, סליחה, can you little bit the text move to the left? לא. אין, אז אין. For was, weil... I have the cut it little bit, so some first letters, so you can't little bit to the left. אוקיי, בסדר, בסדר. אין בעיה. לא, לא, לא. לא, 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 לא. עכשיו לא רואה. זהו, עכשיו טוב. בסדר. כן. Ich tue nicht übertreten die Schwelle von Bedienstub, weil ich habe Abschiebvater. Aber ich tue nicht legen. Dein Mann ist gestorben in einem Untergang und die Wurm haben schon verzerrt sein Nose. אבל אני... רגע, תקרא שתי מילים ותתרגם. אבל ich tu nicht leiden. לא aber, אובר. אובר, ich tu nicht leiden. תרגום. אני לא אשקר. לא, זה לא מדובר בזמן עתיד, אלא בזמן הווה. אני לא משקר. עכשיו, תשימו לב שהשימוש בפועל טון, בזמן הווה, מוסיפים את הפועל טון לפועל העיקרי. לייגן זה לשקר. איך תו לייגן זה אני משקר. ביידיש של ימינו היינו אומרים עיר זוג אליגן. אני אומר שקר. או איך לייג. והלייג הזה הוא יידיש קצת ישנה, אני משקר. הטו הזה הופך את המשפט למשפט ביידיש מיושנת יותר, ומכיוון שהשד הזה הוא שד קמאי, עתיק, אז בשריס משתמש בפועל טון, כדי לתת לזה את הגוון העתיק. אוקיי, הלאה. Dein Mann ist gestorben, בעלך נפטר, in einem Untergang und die Wurm haben schon verzerrt sein Nose. הוא נפטר, Untergang זה באיזה סמטה, לא? לא. Untergang זה מה שאנחנו אומרים באנגלית דימייס. Untergang זה שקיעת השמש, אבל כאן, ist gestorben in der Untergang, אני לא יודע מה בשביס רוצה להגיד. הוא מת באיזה... פנדמיה. פנדמיה, כן. כן, und die
הלאה, אונדי. Und die Wurm haben schon... רגע, כתוב וורם או ורם? ורם. Wärm. אונדי ורם, וורם זה אחד, ורם זה הרבה. והתולעים haben schon verzerrt sein Nuss. התולעים כבר קרסמו את חותמו. יפה, הלאה. Viele wenn wollt gelebt, magst du sich euch fahren mit mir. פורן, כתוב פורן. פורן mit mir, כן. אפילו... לא פורן, רגע. לא פורן, אלא פי, פורן. אוקיי. פורן, נכון. אפילו אילו היה חי, magst du sich euch פורן mit mir. מותר לך גם כן, פורן mit mir, אני לא יודע מה זה פורן, תכף אני... מה זה פור ביידיש? מלשון זוג. כן, להזדווג. או להזדווג או להיות ביחד איתי כזוג. פורן mit mir, כן? weil auf uns sind nicht die Dinim von Schulchan Aruch. כן. כי שנינו... אויף אונס, כי עלינו. עלינו לא חלים הדינים של השולחן ערוך. שהרי הוא שד, הוא לא יהודי. כן. או שהוא כן שד יהודי, שאלה. אבל הוא שד. אוקיי. אני מדבר יידיש בכל מקרה. שד יהודי, למה לא שד יהודי? שד יהודי, אוקיי. אז אם ככה... אני חושב שהורמיזה זה שם פרסי. או, זאת אומרת, אנחנו, הנה, שלמה פה חולק עליך, אדם. יהודי שיש לו שם פרסי. אוקיי, הלאה. זה שמות פרסיים? לאשתי קוראים אסתר, זה לא שם פרסי? אסתרתה אולי, אבל אסתר זה שם עברי. אוקיי. כן. Hormiza der Belfer hat herausgebracht noch andere Reid. לא רייד, אלא רייד. כן. הורמיזה העוזר מלמד hat herausgebracht noch andere Reid. הוא פלט דיבור אחר. אנדרה, העין זה סימן של רבים, דיבורים אחרים. דיבורים אחרים. sei זיסה, sei שרקה דיקה, sei זה... גם וגם. סליחה? גם וגם. המבנה פה זה פעמיים סי. סי זיסה, סי משהו אחר. גם דיבורים גם מתוקה וגם שרק זה מפחיד. וגם דיבורים מפחידים. כן. הות אנגרופן די לא, נמן... לא כתוב, רגע, אתה לא רואה את הות אנגרופן די נמן פון מלוכים. כן. הוא קרא... הוא הזכיר, כן, הוא הזכיר. הזכיר את דברי המלאכים. לא. נמן זה לקחת, אבל איך זה מסתדר? לא. נמן זה רבים של נומן. נומן זה שם. נמן זה שמות. אז הוא הזכיר שמות של מלאכים. של מלאכים. שדים, מרס, ומפירן. שדים זה שדים, מרס אני לא יודע מה זה, וומפירן זה ומפירים. כן, מרס אני גם לא יודע מה זה. כתוב מא' ר' סמך? כן. אצלי כתוב סוסות. סוסות? מר. אז פה יש לנו בעצם איזשהו בסיס מאוד חשוב, איזה שלי לפחות, ואנחנו רואים איך התקשורת עכשיו בין הורמיזה
לטייבלה ניתה תקשורת של סיפור סיפורים. של מה? של סטורי טלינג, של סיפור סיפורים. כן, דרציילונגן. כן. השד מגיע מהגיהנום, או הרוח רפאים מגיחה כדי לספר סיפור. כן, טוב. ארהות... רגע, והמראה כנראה זה גם כן איזה דמות מיתולוגית. כן. המרס זה כנראה סוסים מחונפים כאלה שקיימים. כן. ארהות גשווירן, אז לא, אשמדאי. גשווירן, אז אשמדאי. הוא נשבע כמו אשמדאי. לא, כתוב ארהות גשווירן, אז אשמדאי, תקרא עוד קצת. דר קניג, פון די שיידים. הוא נשבע שאשמדאי, אז אשמדאי. שאשמדאי מלך השדים, זין שטיפטר הוא אביו החורג, דוד חורג. דוד חורג, אז ליליס, די קניגין פון די נישט גוטה, ולילית שהיא המלכה של הרעות, של הלא טובות, תן ספרים, מרקדת בשבילו. לפניו. הורמיזן, אויף איינפוס, מרקדת לפניו הורמיזן, על רגל אחת, und ihm geflickten Schipsa. לא, רגע. und tut ihm גפלט זה מוצא חן, גפיליקייטן זה כנראה דברים יפים. נכון. חן דלך בקיצור. חן דלך בקיצור, יפה. שיפסה, אני לא יודע מה זה. איזה אותיות? שין יוד בית תף א'. שין יוד בית תף א'. ומה מילה אחרי זה? פסיק, די שדיחה was ganvet Kinder by Kimper-Torins. שיפסה זה שם של שידן. נכון. די שדיחה was ganvet Kinder, השידה שגונבת ילדים, by Kimper-Torins. יולדות. אצל נשים בהיריון. כן. או יולדות. מעניין, השאלה היא, האם קימפטורין היא זאת שכבר ילדה, או שעומדת ללדת? היא ילדה כבר. שילדה כבר, אוקיי. אפילו שדים לא יכולים להוציא מהרחם, מה קרה לכם? כן, נראה, הלאה. בקט פר עם מן כיחלך, מון. בקט פר עם מון כיחלך, הופע להם עוגיות. לא, כתוב, רגע, שלמה, אתה חייב לדייק ביחיד ורבים. בקט פר עם, בשבילו. כן. בשביל אורמיזה, כן. מן כיחלך, עוגיות. מון כיחלך. עוגיות פרג, כן? מון כיחלך, אין אויבן פון גיהנום, בתנורו של הגיהנום. טוב, זה... רגע, אני רק רוצה להזכיר לכם, שיש לנו כאן ורסיה מול פרץ, מה שראינו במוניש, ורסיה נוספת, כיצד נראה הגיהנום עם דמויות דומות. הלאה. Und beschmelzt sei mit dem Fett von Kischofmachers und schwarze Hint. Und beschmelzt זה מטבלת. מטבלת עם שמץ. עם לפץ, עם השומן של עושי הכשפים,
והכלבים השחורים. כן. טוב, נו. אוקיי, רגע. יאיר, בבקשה. hat gerät so lang und mit so eine Wörtliche משלים gleichwörtlich. משולים, לא משלים אלא משולים. משולים, כן. ירום. הוא דיבר כל כך באריכות, כן. וכל כך הרבה משלים רבים, וורציקה, אני לא יודע מה זה וורציקה, משלים שונים אולי, בווריאציות שונות. רגע, מה המילה שאתה תרגמת עכשיו? איזה משלים? וירציקה. גינציקה? וירציקה. וו יוד ריש צדיק יוד קוף עין. וירציקה משלים. אז זו הנה וירציקה... רגע, איך אתה מתרגם וירציקה משולים? משלים אולי שונים ברבים או בווריאציות שונות. וירצן זה ספייס. Proverbs, yes, the proverbs can be. כן, זאת אומרת, מטובלים כנראה. מטובלים. נראה לי משלים מפולפלים. מפולפלים, מטובלים, כן. ungleichwörtlich ומילים גלייכוורטר זה מילים... המונח גלייכוורטר זה פתגמים. פתגמים, גלייכוורטר זה פתגמים. עכשיו, אנחנו רואים שאדם צדק, הקומוניקציה ביניהם הולכת דרך סיפורים. הלאה. אז Teibele hat gewusst, schmeicheln in ihr Bedrängnis. כן. אז Teibele הייתה חייבת לחייך. In ihr Bedrängnis. מה זה בדרנגניש? אני לא יודע. במצוקתה. במצוקתה, לחייך במצוקתה. כן. אורמיזה עוד zugegeben, נתן לה. אז עוד זי, טייבלס, ליב שוין הלנגצייט, הוא נתן לה להבין שהוא אוהב אותה כבר זמן רב. רגע, zugegeben, זה שאתה הבנת באופן כולל אני יודע, אבל איך אתה מתרגם zugegeben? נתן לה להבין. לא. הוסיף. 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 גבן לתת, zugeben, כן, להוסיף. כן. שהוא, טייבלה אוהב כבר מזמן. שהוא מאוהב בטייבלה כבר מזמן. כן. אותיר דרמונד, הוא הזכיר לה, די קליידר ושובס, הוא הזכיר לה את הבגדים ואת הצעיפים. רגע, אותיר דרמונד. מה זה? להזכיר. כן, בסדר. הזכיר לה את הבגדים ושובס, זה צעיפים. ווס זי עוד גטרוגט שהיא סחבה. לא, גטרוגן. שובס ומעילים, אני חושב. שהיו עליה. כן. יור ופריירן. פריורן. פריורן זה לפני שנה. נכון. אגב, טרוגן זה גם ללבוש בגרמנית. זה גם דייטשמן. אבל שובס זה לא מעילים? זוהי שאלה טובה. מה האותיות של המילה הזאת? שין? שין ובית עין סמך. מה אומר המילון? שביסים, אני חשבתי שביסים. לא. מה אומר המילון? לא יודע. אני יודע שיש איזה שיר על הבובה מדלנגה שובה. יפה. אני לא מכיר את המילה. יש בה אצל דומינסקי שם במילון? אני
לא רואה את זה במילון, לא. כן. עכשיו, שלמה זוכר שיר, שאני אף פעם לא שמעתי, ומדובר על לבוש של סבתא, אז יש להניח שגם המילה שובה, היא מילה... אז זה ברוסיה. כן, אנה? כן, סליחה, זה שובה, זה פלטו כמו ברוסיה. זאת The אומרת... style of the Russian, שובה. There was something long, have to be long and... זה מעיר ארוך. אני עכשיו רואה ווינטר קוט. כן, כן, נכון, כן. בחיי רוסיה. יפה. Because Russia was always cold. כן, אז זה מה שניסיתי להגיד, שמכיוון שמדובר על סבתא, זה צריך להיות מילה על לבוש, נגיד מהמאה ה-19 או אפילו קודם. זה מה שכשמדברים על חייל ברוסיה, אומרים שהוא לובש שינל, כן? מעיל ארוך. כן. אצל הסבתא זה שובה. אוקיי. 90% מהיידיש שלי זה מהשירים. יפה מאוד. אבל איפה שמעת את השירים, שלמה? בבית גם של אבא שלי וגם של סבא שלי. יפה, יפה. הלאה. הערות, רוצה להעביר דף, זה סוף הדף אצלי. אדם, אתה יכול... לא, אני... הערות הזה, אני רציתי לשמוע אותו. כן, סליחה. אני צריך להזיז את התמונות פה. getroffen die, מפה, getroffen die מחשבות, die מחשבס, wo sie hat getracht beim Knettenteig. הוא מצא את המחשבות. לא, getroffen. treffen. מי יכול לעזור? הוא ניחש. הוא ניחש, getroffen, כן. הוא ניחש את המחשבות שהיא עוד גטרה, שהיא חשבה. כן. beim Knettenteig. קנייטן זה קמת? קנייטנטייג. לא קלטתי את המילה. איזה אותיות? קוף, נון? קנייטנטייג. לא, תגיד אותיות. קוף, נון, עין, תת, נון. קנייטנטייג. הוא ניחש את המחשבות שהיא חשבה בהם בזמן שהיא לשה קנטן טייק, שהיא לשה, איך אומרים דו בעברית? עיסה. כשהיא לשה עיסה, הלאה. שטלן שולד, שהיא העמידה או כשהיא בשלה, שטלן שולד. כן. למה כתוב, למה אומרים ביידיש שטלן שולד? כי שולד זה אוכל שמבשלים המון שעות. וצריך להעמיד... כן, למה משתמשים במילה שטלן? להעמיד. כן, שולד, כי שולד מתבשל כל הלילה. צריך להעמיד אותו על האש כדי שיתבשל כל הלילה, אולי. השטלן הזה, קודם כל איזה אש, לא היה להם גז. הם שמו את זה בתנור של האופה. בדיוק. זאת אומרת, היו באים עם הסיר של הצ'ולנט, והיו מעמידים אותו בתוך התנור של האופה. בבית לא היה להם איפה לעשות את זה. ולכן השטל להעמיד את זה, כי זה בתוך תנור לא שלהם. תנור גדול, שכל השכונה, כן? כל עקרת בית הייתה באה והייתה מעמידה את התנור, את הסיר שלה בתוך התנור שלה. הלאה. In bod, in Abtritt, in bod, אני לא יודע מה זה bod. bod זה שירותים. לא. אמבטיה, סליחה, אמבטיה. לא בדצימר.
ינבוט בבית המרחץ. בבית המרחץ. תכבודן ביידיש זה להתקלח, אבל בוט פה זה בית המרחץ. בית המרחץ. אין אופטריט. אופטריט בבית השימוש. אופטריט בבית השימוש. כן. אותיר גגן Wortzeichen als Anumalt ist sie aufgestanden mit der blauen Zeichen auf der Brust. Otיר gegeben. Wortzeichen. הוא נתן לה להבין, אני לא קלטתי את המילה לפני צייכן. מה המילה הקודמת? אותיר gegeben, Wort Wav Aleph Reish Tzadik Yud Yud Chaf Nun. Wortzeichen. מילה אחת. Wortzeichen. Wortzeichen. צייכן זה סימן, ובור, מכיוון שהוא מנחש כל מיני דברים שהיא חושבת, אז הוא נתן לה סימן אמיתי, כן? זאת אומרת, הוא כנראה רוצה לשכנע אותה שהוא יודע הכל עליה, אז נתן לה סימן אמיתי. בור זה במציאות, סימן מציאותי אמיתי, כן? אז Anumelt ist sie aufgestanden mit der blauen Zeichen auf der Brust. אחרי וורצייכן, מה המילה הבאה? אז Anumelt. Anumelt. כן, אז הוא אמר לה, כן, שפעם היא קמה, סליחה, הלו? עוד לא גמרתי, עוד אמרנו 7:30. אוקיי, חצי שעה. ניתן. כן, אנומולט פעם, הוא אמר לה, כן, שפעם איזי אויב גשטנן, כן? אני איבדתי. כן. מה אתה אומר? אויב גשטנן mit der blauen Zeichen auf der Brust. עם הבלוין צייכן על החזה שלה, ואני לא יודע מה זה בלוין צייכן. בלוין זה קרוע? לא. איזי אויב גשטנן, שפעם היא קמה. אויב גשטנן. היא קמה מהמיטה, מתבלוין צייכן, עם סימן כחול. עם הכחול, עם הבלוין צייכן, עם סימן כחול על החזה שלה. על החזה שלה. רק רגע. אני חושב שאנחנו חייבים לעצור כאן, ואדם, לאיזה עמוד הגענו? אנחנו עכשיו בפתח של עמוד 78, אנחנו קראנו היום 2 עמודים. 2 עמודים, זה בערך מה שחשבתי. אני אבקש ליום, היום זה יום שני, ליום רביעי, תנסו לקרוא עוד 2 עמודים לפני שאנחנו נפגשים. זה יעזור לקצב. כן, וכמובן צריך לענות על השאלה, איך איש כזה פיקח היה רק בלפר? לא, כי הוא שד, אתה שוכח. השד הוא פיקח, כן. אדם, אתה יכול לשלוח לי, אני שלחת, אבל אני לא מוצאת את זה, את הסיפור. עוד מישהו צריך שאני אשלח לו? לא, בסדר, אני אשלח לך, אין שום בעיה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי, תודה רבה. תודה.